בובי קמא, דף קי"ח, אשר אומר לך בעזרת השם, המשנה שבסוף הדף הקודם. המשך של המשנה הקודמת, אדם גזל שדה מחברי, ושוטפונו. השדה היא הייתה ממוקמת בשפת הנהר, אבל על הגדר. עם הזמן הגדר התקלקלה מהמים, והמים של הנהר הם התפשטו על כל השדה. השדה קט מקולקלת. אוי מרלוי, אומר הגזלן הנגזל, הרי שלחו לפניכו. קרקע אינו נגזלס, אז הוא לא קנה את הקרקע להתחייב בהשווה, והיא התקלקלה ברשות בעליה. מביאה הגימורת שמה שראינו במשנה אם קרקע נגזלת או לא, זה באמת מחלקה סטנון, במשנה ראינו פשוט שהיא לא נגזלת, יש חולק. תודה רבונן. הגויזל סודה מחברוי ושוטפונו, חייב לעמדו סודה אחת צריך לשלם לו. דברי הבלוזור, וככוי מהאמרים, אוי מלוי ארי שלחו לפניכו. מבארת הגימורת במייקו מפליגמה, שוירה של מחלקס. אז המחלקס הזו היא מובאת הרבה פעמים בשעס, איך לדרוש את הפסוקים רב, לא זו דורש ריבויי ומיותי, בדרך של ריבוי ומיות, לא בדרך כלל או פרט ממילא כך, כתוב בשוואס הפיקודן, שכתוב שם צריך באיש ושגזי לו, וכיחש בעמי סוי. ריבוי, כל דבר. אחר כך כתוב דוגמאות, בפיקודן מי יש שם הפיקודן, הלוואי גזס חסוכר ועבי עכשיו כך. על אלבואי ושכר סוחר ברור שמדובר בכסף. יש כאן מיעוט שמדובר רק בכסף. שלושת הדברים האחרים, דהיינו פיקודן, גזל ועווידה. אז בזה, במקומות אחרים שכתוב הדינים שלהם, אז בפיקוד נאמר כסף אוי קהילים, חמוי, הרשו, עושה, בהימה, בגני ונאמר מיני בעלי חיים וסלמו, ואביני נאמר בעלי חיים וסלמו. אז זה פרט, אבל הוא דורש בדרך של מיעוט. יש כאן מיעוט שרק בזה נוהגים. הדינים של ואיש ובשגזי לא. אחר כך כתוב, כמו שהבח מתקן, אוי מכל אשר ישוב עליו לשקר, חוזה וריבו, שזה נוהג בכל דבר. ריבו ומייט וריבו, ריבו הכל. ומי רובה רובה כל מילה, אפילו קרקעות, שבהם יש גם שבועי ויש גם גם חיוב השווה. ומי מייט, אם דורשים בדרך ריבוי מייט וריבוי, אז המייט באמת רק דבר אחד, הדבר הכי רחוק, הדבר הכי שפחות דומה לפרוטים. מייט שטורס, שטורס אין גוף או מומין. דהיינו, אם הוא גזל שטר חוב, והוא איבד אותו, אז הוא לא צריך להחזיר את הסכום שהיה כתוב בשטר, רק את הנייר. ורבונו, דרשי כלולו ופרוטי. לא אז הם מילא הם כן ממעטים קרקויס. הם דורשים כך, וכי חי כלל. בפיקודן, כל הדוגמאות שם זה פרט. או אם היא כהל חוזר וכלל. כלל או פרט או כלל, יא תדונו אלא כאין הפרט. רק דברים שדומים לפרוטים, לכסף, לכלים, לבהמות. מה הפרט דובר המיטלטל וגוף המומן? אף כל דובר המיטלטל וגוף המומן. יוצו קרקוייס שי מיטלטלין. יוצו אבודים שהוגשו לקרקוייס, כתוב בהם אחוזו. יוצו שטורייס שאף על פי שמיטלטלים אין גוף המומן, אז בהם אין גזיילה. שואלת הגמור עבוד את תניא הגויזלס הפורו ושוטפונו חייב למיד לוי לא פורו. דבר רב אלוה זוכר חיימה אומרים, אוי מלא ירא שיכול לפניכו. עושה במייקום מפליקה מדובר בפרה. אומר רב פרופה, אסם במאס קינן, כגון שגוזל סודם מרחבי רועים, ואיסו פורו רבוצה בוי, אבל הגזלה לא משך את הפורו, אלא הוא עשה קניין בשדה, ואגב זה, הוא גזל גם את הפרה, פונור את הפרה. וכעת, יש לדין כמו קרקע, הרב בלוזו לטעמי, והרב בונו לטעמי הוא. מסבירה, לפי רב בלוזו שסודה נגזלס, אז הוא קונה את הפרה יחד עםה, וחייב לשלם עליה. כמטלטלים מטלטלים ניקנין אגב קרקע כמו שמובא בקידושין. אז בדרך כלל לא צריך שהמטלטלים יהיו מונחים כאן. אם הוא אומר לו, תקנה את הקרקע ואגב זה את המטלטלים, אז הוא קונה גם את המטלטלים בקניין שעושה בקרקע. אבל כאן שאין דס אחר מקנה, אז רק אם המטלטלים מונחים. על הקרקע אומר אקצי אסף אז הם טפלים לקרקע, הם בטלים לקרקע והם ניקנים יחד איתם. אז באמת הוא מתחייב גם על זה. לפי חכום, אם שקרקע אין אגזלס, אז הוא לא קנה את השדה בקניון א� אז גם את הפרה הוא לא קנה, כי הרי הוא לא עשה קניין בפרה. אומרת המשנה, אגוי זה לסחבי רוי, אוי שאי לבו אמנו, אוי שאיפקיד יפקיד לוי, אחד משלושת הדברים, ממונו של חברו מונח בידו, אבל עשה זאת ביישוב, לא יארזר לוי במדבור, אומר רש"י, אם אין זה טובו שם במדבור, אין זה יכול לקופו לקבל חובו פקדונו במדבר, דלעמוק עם שימורו. אם הוא מסכים לקבל, בוודאי שהוא יצא השווי, אבל אם הוא לא רוצה, אז לא יכול לקוף אותו. 아, מה קורה על מנס לוצס במדבור? יארזר לו במ� אז הגימור מבינה בהתחלה, דהיינו שהוא אמר לו, הלוי על מנת שנצא למדבר ושם אפרע לך. אז הגימור שואלת את פשיט, אם זה היה הסכם, אז נראה בגימורי. שואלת את מה ראינו? שאם הוא הלווה עמנו ביישוב, לא יארזלו במדבור, ורומינו מילוה משתלם בכל מוקן. אבי דו פיקון אין משתלמין אלא במקוי בן, אומר אבי אוככו אמר בברייסי, מילוה ניתנו טובה בכל מוקן, אם עמל ורוצה לטבוע אותו במדבר, הוא יכול כי ידע לה עליינו. מצד שני, אם הוא בא, לא יבוא להחזיר למעל ובמדבור. על מה הוא יכול לומר לו? לא, תחזיר לי ביישוב, שזה מקום שמור. אבי דאופיקון, לא הניתנו לי טובה, אלא במקוימון. כיוון שהוא לא עשה לו טובה, הוא לא הלווה לו, אלא זה אבי דאופיקון, אז במקרה כזה, שניהם לא יכולים לתבוא אחד מהשני, אלא ב... במוקם יישוב. ולמעשה, הראשונים מתקשים באיזה אופן מדובר. אם יש לו כאן במדבר את ממונו של חברו, אז גם באבי דו פיקודן למה שלא יתבע לו? ואם אין לו כאן כסף, אז ודאי שגם באלבואי, הוא לא יכול לחייב אותו כאן במדבר, לך תשיג לי כסף. אבישית בקובצסון מסביר, שמדובר שיש לו כסף, אבל באלבואי כל כסף שיש לו, אם זה כסף מיותר שלא צריך את זה, אז יכול לתבע אותו. מה שאין כן, בפיקודן ואווידה, אז אין לו את הכסף שהוא הפקיד בידו, יש לו כסף אחר. אז הוא לא יכול לתבוע אותו, תן לי את הכסף הזה, כי זה לא הכסף שהפקדת, זה לא הכסף שנאבד ממילא, אלונית נותנת טובה, אלו במקוימון מה ראינו? המנץ לא צייז לא במדבור, אז הוא יכול להחזיר לו במדבור. אז כמו שהסברנו במשנה שרשם מסביר, שלכאורה מדובר שהוא יתנע איתו מפורש, אם כך פשיטה. עונה הגימור לו הצריך את דורמר לי, הוא בא והוא אומר לו, להוה היי פיקודן גבוך, תיקח את זה כפיקדון, דאם לו לביבר אפיקד, אני יוצא למדבר. אז תיקח, תחזיק לי את זה. והוא אומר לי, היא הוא, אז הוא ענה לו, אני לא למדבר, נא מביני למיפה, אתה נותן לי, אני גם יוצא למדבר, לאותו מדבר. אי בעיני, נראה מרש"י גורס, היא בויס, אם תרצה להדורין ללוך חוסר, אם תסכים לקבל את זה שם, מה מהדר נלוך, אני אחזיר לך את זה שם. אז עתה אני אשמיע לנו, שאפילו שלא עשה תנאי גמור, אמר לו, רק היא בויס, בכל זאת, כיוון שהוא הודיע לו שהוא יוצא גם למדבר, אז הוא יכול להשיב לו את זה שם בעל כוחו. אומרת המשנה, אוי ולח או אומר לו אלביסני, או אומר לו הפקדתי אצלי. הפקד אותו אצלי, ברור שממונחה היה בידי. רק ואיני יודע אם החזרתי לך, אם לא החזרתי לך. יש לי ודאות בחיוב, אבל אין לי ודאות האם כבר נפטרתי מזה או לא. חייב לשלם, מספק. אבל אם אומר לוי, יש לי ספק על עצם החיוב. אין יודע אם זלתיך, או אם אלביסני, אם הפקדתי אותו אצלי. יש לי איזשהו חשש שאני חייב לך, אבל אני לא יודע אם אני חייב לך בכלל. פה תומלה שלם. עכשיו המשנה לא מזכירה מה קורה עם הנגזל, מה הוא אומר, הוא תובע, הוא לא תובע, הוא גם שמו, אז נראה בגימור שנחלקו בזה רואים. בגימור מביאה את המחלקס הידועה של בורי ושמו, בדרך כלל אדם תובע מחברו, אז המועצים מחברו לבורי, אבל זה בדרך כלל בורי הוא בורי, הוא אומר לו אתה חייב לי, והוא אומר אני לא חייב לך. מה קורה, איתמר, למדנו, אדם בא לחברו ואומר לו מונע לי ביותך, אתה חייב לי מהזוז, והלא אמיר, אין יוידיה, ייתכן, לא זוכר. רב אונה ורב ידע אמרי חייב, חייב לשלם לו. ורב נחמן ורבי ידע אמרי אמר חייב, בורי ושמו בורי עודי, כיוון שהוא בורי בטענתו, והוא רק שמו בורי עודיף. רב נחמן ורבי ידע אמרי חייב, הוא כמו מוייני בחזקת מורי. כיוון שאין לו ראייה, אז מעמידים את הממון בחזקת בעלה, והמועצים החמירוי, עול לא עבורי. אבל אומר רש"י, גם לפי רב נחמן ורבי ידע שהוא פטור, הוא חייב להישבע שהוא לא יודע. כי לא עדיף שם או מבורי. דהיינו, אם היה אומר נו מונא לביוטכו, והוא אומר, אני לא חייב לך. עמידו רייסו פטור בין מתשלומים לגבי משבוי, כוכו יפרקו, לא מועדים במקצס. רבונון חייבו תושוע הסס, הסיטו אותו שיודע, אז אמרו, תישבע שאתה לא חייב לו. אז כמו כן, אם הוא אומר, אני לא יודע אם אני חייב, הוא לא יעדיף מזה, הוא צריך לפחות להישבע שאני לא יודע. ובאמת, אם הוא באמת כן יודע, אז הוא יודע על האמת, והוא לא ירצה להישבע על והוא ישלם. אומרת הגימורת, נאן בסייפה של המשנה. אבל אם הוא אמר לו, אין יוידא אם היא פוטו. עכשיו כך, איך דומה, באיזה אופן מדברת המשנה, מה קורה עם הבעל הבית? אילא מדלוי כותוב עלי, הוא לא אומר לו גזלתני, זאת אומרת אין כנתה אין הסבורת, זה שמו ושמו, הוא לא יודע והוא לא יודע, לכן פטור. אז ראי שינה מדלוי כותוב עלי, עמי חייב, הוא לא יודע אם הוא חייב לו, הוא גם לא יודע. אלו מה הוא אומר, ברור שהייתי חייב, אני לא יודע, אולי כבר החזרתי, אבל זה שמו ושמו. לא ייתכן שהמישנה תחייב אותו, אלא בערכיה דכותובה עלי. דהיינו, המישנה מדברת באופן שהוא תובע גזלתני, איל וסיכו. ואז, דכותו נסייפה פוטו מלשלם. אז מוכח כאן, כמו רב נחמן ורבי יוחנון. אז באמת, מסבירים הראשונים, בריישה אומר ודאי שהייתי חייב. אלא, מאי, יש לי ספק אם פרעתי או לא, אז בזה, אין סופק פירואי, מועצים בדבר החיוב. אבל באופן של הסייפה, שהוא אומר לו, אתה הווית ממני, אתה גזלת ממני. והוא אומר, אני לא יודע, ייתכן שבכלל לא לוויתי, ייתכן שבכלל לא גזלתי, אז בורי ושמו, לאו בורי עודיף, מפורש, במשנה, כמו רב נחמן ורב יחנון. דוחה גימור אלוהי, רבוני ורב ידעי פרשו באופן נכון. לאי לאום כל המישנה מדבר אלא דלוי כותוב עלי, דל טוב הוא לא תובע. מה שאלת אם הוא לא תובע למה ברי שהוא חייב? ורי שבבוא לא צא שדה שמיים. כיוון שהוא מודה שהוא ודאי גזל, הוא רק לא יודע אם הוא השיב או לא, או זה אותו דבר, עלבו את דברים אחרים, אז הוא לא יוצא ידי שמיים עד שהוא עושה השווה. הבאמת, ובעצם אי אפשר לתבוע ממנו, כי אין מי שתובע. רק הוא לא יוצא ידי שמיים עד שהוא עושה השובט. אבל הבסעיף, כיוון שלא הוא יודע, ולא הוא יודע, אין כאן שום תאיינס בורי, אז אפילו לא יוצא ידי שמיים הוא פטור. התמנה ומוכיחה הגימורים, מדברי המנדומר השני, מדברי רבי יחנון. רבי ירחנון אמר שבו שבור ושמו לאו בור יודף. בכל זאת כשיש קצז בורי אז הוא מודה שיש חייב לא צצה לשמים. מה ראינו עומר הבכיר ברבא אמר רבי ירחנון או אימא לחבר או אימון אלי ביותכו. לא אימא אין יו אידיה. אז רבי ירחנון אמר איסובר שבור ושמו לאו בור יודף אבל בכל זאת הוא אומר חייב בבור לא צצה לשמים למה כי יש כאן קצה לשמים. הבורי שהוא תובע לו אז כמו כן אותו דבר לפי רב וונה ורבי יהודה. אז באופן שהוא לא תובע אבל יש כאן קצת אזבורי למה? כי הגזלן אומר שברור שהייתי חייב רק אני לא יודע אם השבתי או לא, אז אפילו שלא תביאים אותו, אז הוא חייב לא צייס ידי שמיים. אומרת המשנה, ובביאור דברי המשנה, וחילוקי דינים, נראה ארבע דרכים בגימורי, נפרש בתחילה כפשוטוי. הגוי נב טול העדר. אדם ניגש לעדר של חברו, והוא גנב שם טול בפשטס, הבעלים ידו. והחזירוי, בלי שהבעלים ידו, הוא החזיר את הטליל לעדר. וומי סוי נגנב, חייב אחיו סוי. כי ברגע שהוא גנב, אז ברשותו להתחייב בו אינסים והשובש שהוא עשה איננה השובק, הוא החזיר בלי ידיעת הביילים, אז הוא עדיין חייב באחיו סוי. אז זה הוא נגנב, הוא חייב לשלם אחרון. מה קורה? לא יודו ביילים, לא יבגנבו סוי ולא יבחזירו סוי. ואחרי שהוא החזיר זאת, הוא מונוס הצוין, הבעלים ספרו ושלימוי. אז הבעלים יודעים שזה נמצא כאן. פוטור, הוא כבר לא חייב בוינסים. דרך ראשונה בבירור הגימורי, עומר אב. לדס, סוריר דס. שלא לדס, סמיניאם פויטר, אומר רש"י. אם הכירו הבעלים שנגנב מהם תלם, צריך שיודיהם כשיחזירנה. והיא לא הודיעה להו, אף על גב דמנו את הצאן, הם ספרו וישלמו, עדיין חי בחיוסו. דקימין ידע, הוא ידע שגזלו ממנו, אבל אגזי לו גמורו, הוא בן אנשו עם אליוסים. מבואר ברש"י, ולא יקריאו שונים אחרים שלא צריך לראות את הגזילה. הוא צריך לדעת שחסר לו. בהמשך ברש"י, בסלע מן הכיס, מפורש כבר ברש"י. אם הוא ידע שגזלו ממנו, הוא ידע שחסר, אז הוא לא יצא ידי השווה עד שהוא מודיע לו, כך, אני מחזיר לך. לא הכירו באילים קודם חזור, יש תהי ציונים חסר או כלום. אלו מאי הוא גנב, והוא החזירו לפני שהבאילים בכלל תפסו שחסר כאן משהו. ועוד תנאי לאח החזור אמונו אצל הצויים וישלמו. אז המיניאן שהביילים עשו, זה פוטר, זה נחשב כהשווה. ולפי זה איך נפרש משנתנו? וכי כותו לבמישנאו מונו אל שציין וישלימו, אז הוא נפטר, הסייפה. שאם לא יודה אם לא יהיה בגנבו סוי, ולא יהיה בחזרו סוי, ומונו אל שציין וישלימו, אז פטור. אבל באופן של הרי ששם ידו, אז לא מועיל מיניאן, צריך דעס ממש. זו שיטה ראשונה. שיטה שנייה, הוא שמואל לומר, בין לדעס, בין שלא יהיה לדאז, בין מי אדם אגזי מיניאם פוטו, ברגע שהוא סופר, אז הוא יודע מה השווה. וכי קוטונו בסיום המישנו אמונו וישלמו פוטו, הכולה. דהיינו, מזה שראינו בסייפה שכתוב לא יודע לא למלואי בגנבוסו ולא בחזרוסו, אז זה מראה לי שהבראי שמדובר, שהם כן ידעו מהגניבה. וכך מתפרשת המשנה, הגוי נפטו למינא עדר לדעס, כך משמע מהסיפה שהרי שמדברת לדעס, ואיר בלי דעס, איזים אחר כך מי סטולי ניגנב, חי באחיוסוי. כמו כן, אם לא ידו בעילים, לא יהיה בגנבו סוי, ולא יהיה בחזירו סוי, אז גם הוא חייב. אבל בשתי האופנים, אם מונו אסט וראו ששלם אוי, פוטר, בין ביודו. בין ולא יודו, כי זה נחשב כה שיטה שלישית, ורבי יחנון אמר, לדס, אם ידעו מהגזילה, מין ים פה איתו. שלא יהיה לדס, אם בכלל ידעו מהגזילה, אפילו מין לא ינאם עלי צורך, אם ידעו מהגזילה, לא ידעו מהשווה, אז לא קרה כאן כלום. וחיקו אותו נאומון וסצויים וישלמו, רק אז הוא נפטר. זה הולך על הרישה שהיה כאן, הייתה כאן בני ולדס. וכך צריך לפרש את המשנה, הגוי נפתו למין העדר לדעס, והחזירוי בלי דעס. אז אם אחר כך מי סוי נגנב חי וחיו סוי, אם הם לא ספרו, אבל לא יהודה אביילים, לא יהיה בגניבו סוי, ולא יהיה בחזירו סוי, אז אפילו שלא ספרו, או שידעו אביילים בגנבו סוי, ואחרי שהוא החזיר מונוס הצויין וראו ששלמו, אז באחד משני אופנים, או שלא ידעו בכלל מהגניבה וחזורי, או שידעו מהגניבה והם ספרו, רוטר הגנב נפטר. שיטה רביעית, רב חיסדו אמר, לדעס, אם הוא ידע מהגזיילם. מיניהם פויטו, מספיק שהוא יחזור זאת לרעידו, והבעלים ספרו וראו שזה חזר, אז זה נחשב כר שאובן. שלא לדעס, אם בכלל לא ידעו מהגזיילם, אז לא מספיק שהוא יספוח והוא יראה שזה חזר. צור ירדעס. צריך להודיע לו, דיאלוג, גזלתי, והנה אני משיב. מחיק אותו נאומו לצלצויים וישלמו. הרי ש. אז רש"י מסביר כך. הגוי נפתולי מן העדר אומרת המישנה, והחזיר רוי בלידס, ואומייס אוי ניגנב חי בחיוסוי, בין אם הוא ספר, בין אם הוא לא ספר. אבל באמת והם אמורים, שלא ידעו הבעלים, לא בגנבוס ולא בחזירוסן. אבל אם הם ידעו, ואחרי שהוא החזיר מונוס עצומים ושלם, אי, פוטר אז הגנב פטור מהחייס. יש לנו כאן ארבע שיטות. עומר רובי, מאיתיים בדי רב חיסדה. למה הוא מברר בדיוק את עמו של רב חיסדה, מה עם שאר המירואים? אז רש"י אומר שתי נקודות, קודם כל, כל שלושת המורים האחרים, אז הם אומרים שבאופן של גני ולידה, צריך השווי יותר מעולה. אז זה מובן, אבל רפחיזד אומר בדיוק להפך, באופן שלא ידעו מה גזי אלה, אז צריך השווי יותר מעולה. עוד נקודה, גם לושנא לא מישנא יותר מתפרש כפי שלושת הפירושים הראשונים. מה שאני כאילו לפי רפחיזד צריך להוסיף כמה מילים במשנה. אז הוא צריך להסביר את האמור, למה הוא צריך לדחוק כאן במשנה. אומר הווה, הואיל ואנקת נגר בריוסה, בעצם זה שהוא סופר זה נחשב קש אז אם הוא ידע מה גזיילה, ואחר כך הוא סופר, הוא ידע שזה שב אליו. אבל אם הוא לא ידע מה גזיילה, אז הוא לא ידע בכלל שהיא נגזלה, אפילו שהוא יודע שהוא כעת נמצא אצלו, אבל לא ידע שהכבש הזה כבר היה פעם בחוץ. ואנקת נגר ברייס, אומר רש"י, הבהמה הזאת למדה לצאת חוץ, ומעתה צריכה שימור יפה. וכיוון שהם לא ידעו שהיא נגזלה, אז הוא לא יודע שהוא צריך לשמור עליה. יותר מאשר על אחרות. אז ממילא זה לא נחשב כאן השווה, אז זה נשאר ברשותו של הגן, אלא יתחייב בוא אינסים. אבל אם הוא ידע שזה נגנב, הוא סופר, הוא רואה את זה בחזרה, הוא יודע שזה נגנב, הוא יודע שצריך לשמור עליה יותר מאשר על אחרים, אז יוצא ידי השווה. אז הגמורה מבינה שרובה הסביר את עמוש הרפחית, אומר שהוא סובר כמותו. ומי אומר רובה אוכי. ואומר רובה, איימן דחזי לחברי דאג באמרי מעד רדי די. ראובן רואה מרחוק ששימואן הוא מגביה כבש מהעדר שלו, מהעדר של ראובן. הוא רוצה לגנוב זאת. ורומבי בכל לב, אז הוא צעק עליו. ושדיה, אז הוא זרק את הכבש מידו. אבל לא יודע, ראובן עומד מרחוק, והוא לא ידע ידרי, לא ידרי. הוא לא ידע ברור האם שמעון הגנב שהרים החזיר את זה לעדר או לא. ומי סוי נגנב, חי בחיוסוי, הוא צריך לשלם לו. מה אליו? אף אגב דמונה. אפילו שהוא הלך והוא ספר, והוא ראה שזה חזר בכל זאת. הוא... הוא חייב, זאת אומרת אפילו שהגניבה הייתה לדעס, צועיר דעס לא מספיק מניין. אז רואים שהוא לא ספר כמו רב חיסדה, נוחה הגימור אלוהי, דלוהי מרנה. הוא לא ספר, ולכן הוא לא נפטר, אבל אם הוא ספר, אז הוא נפטר בהשווה זו. ולמאי בו הוא מסביר מתחרת מרש"י, שרואים באמת שרוב שירו כמו רב חיסדה וככה לוכה, לכן הוא טרח להסביר את טעמו של רב חיסדה כי ככה לוכה. מקשה כעת הגימורס, תירה שיש לכאורה בדברי רב. ומי אומר הרב אוכי? וכי כך אמר רב? אמרנו לאיש שהרב אמר שאם הוא גנב לדאס אז השובץ צריכה להיות לדאס. אם הוא גנב שלא לדאס מספיק מיניאן אבל אחד מהשניים חייב להיות או דאס או מיניאן. ואומר הרב החזירו לעידר עידר שבמדבר אדם גנב מחברו טלה והוא החזיר אותו לעדר שיש לבעל הבית במדבר יוצר אפילו שאין כאן לא דאס ולא מיניאן לכל הפוכס מיניאן צריך אם זה הגנב השלם מדאס אם זה היה מדעס, היא גם דעת גמורה. עונה הגימור מאבחונו ברבה, מוי דרע עשה הטלה הזה היה ניכר, היה תלו, היה בו כתמים. אז הגניב באמת הייתה לדעת, כי מסתבר שהוא ראה שהוא חסר, כי הוא בולט. אבל גם כשהוא כשהחזיר לו, אז זה גם נחשב כאחזור מדעס, כיוון שהוא מיד רואה את זה בחזרה, אז זה נחשב כאחזורם מדעס ממש. אומרת הגימור עליה מקטענועים, האם נאמר, שהמחלי כס שנחלקו המוירואים נחלקו בתנועים. ראינו בברייסה כך, שתי מקרים, הגוי נפתו למינו עדר של חברו, או בסלע מן הכיס של חברו, יש לו ארנק והוא גנב משם סלע. למוקוים שגונב יחזיר הוא גנב מהעדר יחזיר לעדר, גנב מהכיס יחזיר לכיס. דיבר רבי שמואל, רבי עקיבא אמר צוריר דז בא להשובים לאשובים. עכשיו כך, סברו בני הישיבה שאמרו לעמק את לגבי סלע מן הכיס, מתחילים מאופן השני, דקוללמא איסלו דרבי צחוק. כולם, בי רבי שמואל, בי רבי קיבה סוברים את כללו של רבי צחוק. דומה רבי צחוק, או דום או למשמש בכיסא בכל שום. ממילא מילא בסלע לדס. הביילים יודעים מהגניבה, כיוון שהם כל הזמן סופרים, הם ספרו וראו שחסר. וגם יודעים מהשווה, כי הם מנעו והם ראו שהשלמו. אז במה הם נחלקו? ובפלוגתא דרבו שמואל. רבי שמואל סובר שעצם זה שהבעלי הם משהו שמסופרים אז המיניאם פוטר. זה כשמואל שאומר לדעס מיניאם פוטר. רבי עקיבא סובר כמו רב שכיוון שהקניבה הייתה לדעת, כיוון שהוא שפה עבורה שחסר לו, הצעיר דעס לה שווה. למעשה גם רבי יוחנן ורב חיזא סוברים בזה כמו שמואל. רק נקטו רב ושמואל כיוון שהם הבורא פלוגתא תמיד. עכשיו לגבי טולה מן העידר, מה הם נחלקו? וטולה שלא יהיה לדעס. אסטייס מסבירים שבדרך כלל הוא לא יודע, האדם לא סופר כל הזמן מה קורה בעדר שלו. אז הגניב הייתה שלו ילדס. ומה הם נחלקו? בפלוגתא לרב חיסדה ורבי יחנון. רבי שמואל אומר למוקו עם שגונב אב יחזיר, משמע שהוא יוצא לרחובה אפילו בלי מיניאן, כי הרי אין הדרך למנות כל הזמן. וזה כרבי ש... כרב יחנון שאומר שהגניב הייתה שלו ילדס, אפילו מיניאן לא צריך. רבי עקיבא סבור כמו רב חיסדה, שכיוון שהגניב הייתה שלו ילדס, השריר דעס, בגללו שרבי קיבל ממש מצויר דעס, ביילים, לא מספיק מיניין. אז לסיכום, מה ראינו פה בברייסל לכאורה? רבי קיבל סובר בגני ולדעס כמו רב, שבגני ולדעס איר דעס ממש, ובגני ושלא יהיה לדעס, הוא סובר כמו רב חיסדה, שצריך גם אז דעס ממש. רבי שמואל סובר שבשתי האופנים, כרבי מיכונון. ולכן הוא אומר שתמיד אפשר להחזיר לביילים, וב... בזה ب... שעה שלא יהיה לדעס אז לא צריך בכלל לדעס ובסלע שעה לדאס, אני רשאה רמיניהם ומיניהם פוטר. דוחה הגיבור לגבי טולה, עומר אבזיל משמי דרובה, מדובר, כך צריך לתקן לפי רש"י, בגוינב מרשוז בעילים כולה על אלמלה פליגה כדרף חיסדים. זאת אומרת כך, אם הוא גנב מרשותו של הבעילים עצמו, אז כולם סוברים שהוא צריך להודיע לו. דיאלור. כיוון שהוא לא יודע מה גניבה, אז הוא לא ידע לשמור עליה. ואוכל בשוימר, כמה מדובר בברייסה, מר שגון אב מיר סוי היה שומר על העדר, וביום מן העמים הוא לקח את הלל לעצמו. וכעת הוא רוצה לשוב בתשובה ולהחזיר זאת לעדר שהוא שומר עבור הבעלים, שירזה למוקם שגון אב קומי פליגה. הוא שוי מרחינום, ברגע שהוא גנב, הוא התחייב באוינסים על הבהמה הזו. הוא רוצה להחזיר אותה לעדר ולהיפטר מאוינסים, להתחייב שוב רק בפשיע, בגניבה אבידו, יהיה פטור, באוינסים יהיה פטור. וכולם מסורים כמו רב חיסדה, שכיוון שהגניבה התה שלו לדעס, צריך דס. השאלה היא אם כאן יש דס, היא מספיקה דעתו של השוי מרום. בזה הם נחלקו רבי כבש סובר, כל סולש מרוסי. כיוון שהוא גנב, אז הוא כבר לא נאמן אצל הביילים. וכיוון שהוא גונש עולה לדעס, צריך דעס, ולא מספיק דעס שלו, לכן הוא צריך להודיע על הביילים. רבי שמואל סובה לא יקול סולא ישמירו סוי, הביילים עדיין סומכים עליו, אז הוא עדיין שועי מר, אז מספיק הדעס שלו, כי הוא הביילים כעת, כי הוא כעת השועי מר. אז בפשטס, כך מובאים כמה ראשונים, הוא דוחה רק את המחלוקס השנייה שאמרנו, שהיא לא תלויה, כולם סומכים כמה מפחיס די. אבל לגבי סלע, אז לכאורה צריך להעמיד באמת, שרבי שמואל רבקי ונחלקו, במחלקת של רבו שמואל, בגני ולדס, האם מספיק מיניאן, או שהוא צריך להשיב לו מדי יותר ממש. אבל יש מבארים שגם את זה אפשר לברר לפי התירוץ של הגימורי. נשא הגימורי כעת לומר, למה מיניאן פויטר, האם המניין שהבעלים סופרים נשאב כעשור ופוטר את הגנף תנועי? זה טנגה. הגוי זה לסחבי רועי. גזל בדרך כלל, בפרהסיה, אז הוא יודע, זה כמו גני ולדס. עכשיו הוא רצה להשיב לו, אבל הוא התבייש לומר לו, קח את הגזילה שלך, אז מה הוא עשה? אז אחרי תקופה הוא קנה אצלו משהו והבליע לו יבחש, כשהוא שילם לו, הוא שילם לו יותר, הוא הבליע את מויס הגזילה. דודר חו יוצו, ידי השווה, ותגיד רבייס אחרת למדנו לא יוצו. לכאורה כך, סברו דקולל מייסלו דרבי צחוק. דאמר דום אוסוי למשמש בכיס ובכל שור ושור, ולמנות כמה יש לו בכיס. וזה ביד אחר כך הוא מנע. והוא ראה שיש לו כאן יותר ממה שהיה צריך להיות כאן מדמי המקח, אז הוא הכיר בהשווה. אז הם הם נחלקו, שתי אברייסס מיילה בוקא מפליגה. דה מאן דומה יוצא סובה מיניאן פויטו, בגני ומידה מספיק מיניאן. ומאן דומה לא יוצא סובה מיניאן, אינוי פויטו. אומר את הגימור אלוהו, עמרי, איס וירלון כרבי צחוק, כולה אמלה פליגה דמיום פויטו. אין לו בין צחוק או מפליגה. מה איס לדא רבי צחוק אז הוא אומר, זה נחשב כהשווה אומר, רב רייסה שאומרת שלא יצא, לסלוד הרבי יצחוק, אז אין כאן מיניאן, אז אין כאן השווה. דרך שנייה, ויבוא יסיימה דקול עלמי יסלוד רבי צחוק, ולא יקשי. או ששנינו יוצו, דמונה, שהגזלן, הוא ספר לו את הכסף, ורוב ורובה לבקיסא, והוא הכניס לו את זה לכיס של הנגזל. וכיוון שהוא ממשמש בכיסו, אז הוא סופר. וכולם סומכים כמו רבי צחוק, אז יש כאן השווה. ואו ששנינו לו יוצו דמונה, הגזלן, מנע את הכסף, ורובה ליודי, הוא הכ אז ייתכן שהוא השליך את זה לתיבה שלו, לא לכיס שלו, ובתיבה הוא לא סופר כל הזמן, אז הוא לא ספר, אז אין כמי דרך שלישית דיבוי סיימה, אידה ואידה, שתיים רייסס, דמונה מונה ורומה בכיסא. מדובר שהוא ספר לו והכניס לו לכיס. או ששנינו לו יוצא, דיס לס לזוזה אחרינה בכיסא. מדובר שכבר יש לו כסף בכיס והוא לא יודע כמה. אז גם אחר כך שהוא יספור, הוא לא יודע כמה היה לפני זה, כדי לראות שיש לו כאן עודף. או ששנינו לו יוצו, דה לזוזה אחרינה בכיסא, הכיס ריק. או שהוא יודע כמה כסף יש לו שם, אז יש כאן מיניין. כמו רבי צחוק. ומילא, לכן יוצא. כך מפרש רש"י, אבל הרשב"ו מתקשה, שכיוון שהאודו מוסלם ממש יש בכיסוי, אז ודאי שהוא יודע כמה יש לו בכיס. אז מה זה דאיס לזוזה אחרינה בכיסוי, והוא לא יודע. לכן הוא מפרש להפך קרקע מובהר בריף. שאם יש לו זוזה אחרינה, כיוון שהאודו ממש משבש בכיסוי, אז הוא יודע כמה היה מקודם, הוא רואה שעכשיו יש עודף. אם אין זוזה אחרינה, אז הוא לא ממשמש והוא לא מונה. אז הם אלה, הוא לא יודע שיש כאן עודף. אומרת המשנה, אין לא יקחים מן הרועים צמר וחול לו וגדועים. כי אנחנו חוששים שהוא לקח מהבהמות שהוא רואה של הבעל, הוא גנב מהם והוא מוכר זאת. ולא אם אישו עם, יישהו, עם פיירויס, אסור לקנות מהם עצים ופיירויס, כי הם לוקחים לא משל בעל הבית. אבל לא יקחים מן הנושים כלי צמר ביהודו וכלי פישטון בגוליל. זוהי מלאכת הנשים במקומות אלו, והן עצמן עושות ומוכרות ולדעת בעלייהן את מותר לקנות אצלם. והגולים בשורן מותר לקנות אצל הרועים, הגלים בשורן. יש מפרשים שכוונה בנשים, אבל פשטס ברש"י, רש"י על הריף יותר מפורש, מדובר ברועים. שמותר לקנות אצל רועים בשורן הגולים. מה הכוונה בשורן? אז רש"י מביא פירוש של שורן בשורן ברחבה לעין כל. אחרי זה שמוכרים בפרהסיה, ודאי שלא גמבום. פירוש שני מביא רש"י, שרון שם מקום, שם מקום בארץ ישראל, זה מקום גידול הגלים. אז שם אנחנו אומרים שהם קונים הגלים בזול, מגדלים אותם, וזה שלהם. הם לא גנבו זאת, מותר לקנות. ורש"י מסכים בפירוש הזה, כי כך רואים במנוחה שהגלים המשובחים היו מישורים. ממשיכה, משנה וקולון, כל אלה שאמרנו שמותר לקנות אצלם, שאומרו לאטמין, אם אומרים ללקוחות, תרביאו את זה. עוסו, כי זה מראה שזה גזול. ולא יקחים ביצים ותרנגולים מכל מקום. דהיינו, מכל אחד מותר לקנות בכל מקום. למה? אז ברמב"ם מבואר, כיוון שזה זול, אז אדם לא הולך לגזול, להיכשל בגני ובדבר כזה זול. אומרת הגמור הרב אונן, הם לא יקחים מן לא יעיזים ולא גדויים. ולא יגיזים ולא יתלושים של צמר. בין אם זה גיזה, בין אם זה שנתלש הצמר מעט מעט. כי אומרים שהם גזלו זאת מהביילים. אבל לא יקחים מהם תפורים, בגדים תפורים, מפני שאין שלהם, כי גם אם הם גבו זאת, הם עשו מזה בגד, אז הם קנו זאת בשינוי. ולא יקחים מהם חולו וגבינו במדבור. במדבור הביילים לא הולכים לשם לקחת את זה, מוותרים להם את זה. אז הרואה נטל לו ברשות. ולא היא ביישוב, אם זה ביישוב, אז הם צריכים להביא את זה לביילים. אם הם גוזלים זאת, הם מוכרים, אסור לקנות אצלם. ולא יקחים מהם ארבע וחומש שוין, אומר רש"י שחסרונה ניכר בעדר, הוא לא יכול להשתמט מהביילים לומר שזאב טרף. כמו כן, ד' ו-ה' כי זה גם כמות שהוא לא יכול להתחמק. אבל לא ישתה אצלוין ולא ישתה אגזין. אז אמרנו ארבע, חמש, אז קודם כל צריך לדעת מה ארבע או חמש, ושני צריך לדעת שלכאורה שלוש כבר אסור. בספר כתוב שרק שתיים עשו, נראה בגמורה. רבי יהודה אמר, בייס יויס לא הקרימם. הביתיות, הבעל הבית יודע כל הזמן כמה יש לו, אז הוא ידע שחסו. מדבור יויס אין לא הקרימם, ונראה עוד מעט על מה הוא מתייחס. והוא מסיים, רבי יהודה, כלו לשל דובו, כל שערון ימוך הבעל בית מרגיש בו היא לא הקרימם. כי זה ודאי לא גזול, כי בעל בית הרי יתפוס אותו, אז זה לא גזול. אין מה מרגיש בו, ייתכן שזה גזול, אין לא הקרימם. כעת נבהרת אברה ישראל אמר, לא הקרימם ארבע ו שואלת השאלה, אשתה יש להם ארבור זבנינן חמישה מבויה, מה זה חמישו? אומר אף חסדה, ארבור מתוי חמישו, רק אם היה לו בעדר רק חמש צאן, מוכר מהם ארבע, אז מותר לקנות, כי כולי הוא לא גונב, האם יש יותר? אז גם ארבע אסור לקנות. קדם, רומר אף חסדה, ארבור מאדר קוטן, מותר לקנות, וחומש שמו אדר גודל, לא מבואר בדיוק כמה זה קטן, כמה זה גדול. עכשיו שואלת הגמור, גופי קשה, אמרס דלת ואי צוין, דלת ואי גזין, דלת וא אי מסעיפא, ולא ישתי צוין, או שאלוי זבדינן, הוא נהג עמו לא יקשי. או בבריא יוסף. מראי שמדובר בבריאות עין, שבעל הבית תמיד, עין בעל הבריות, אז עין בעל הבית תמיד עליהן. הוא מרגיש כבר בשלוש, אז אם הוא מוכר שלוש זה לא גזול. או מה שכתוב שרק שתיים הוא שלוש עדיין עשו, בכחישתה. בכחושות הן לא חשובות, אין עינו עליהן, לפיכך לא מרגיש, הוא לא יודע שהוא מוכר זאת, רק בשלוש הוא יודע. הביודו אמר בייסייס, לא יקחי מהם את בוריסיה, לא יקחי מהם ו עכשיו מסתפקת הגמור יבואל, רבי יהודה הרי שכוה ולחומרי, אוי דיל מעשה יפה כוה ולכולי. מבאר את הגמורי. הרי שכוה ולחומרי, אתה מתנקם אומר, לא יקחי מהם ארבע וחמיש עוצרים. על זה בא רבי יהודה ולחלוק, אתה לא מחלק? אתה אומר תמיד מותר ארבע וחומש עושים, לא. האני מלבייסי, שאז בעל הבית יודע כמה צריך להיות לו, לא יודע כמה חסר לו. אבל מדבוריה שלא יודע כמה יש לו שם, אפילו ארבע וחמיש עולי. אוי דיל מהסייפי כהן ולכולי, דומה תנקם ולא אשתי צווה ולא אשתי גזין. אז זה אומר רב יהודה הנמי למדבוריוס על בייס שתיים נאמה לא הקחין, כי הוא יודע בדיוק כמה יש לו, אז הוא לא יכול להתחמק מבעל הבית. תושמע. נתניה רבי דאמא לא הקחין מבייסיוס מהן, ולא הקחין מבייסיוס. ובכל מוקויים, דהיינו בין בייסיוס ובין מדבוריוס, לא הקחין בין ארבעו בחמישו צוין. מדומה בכל מוקויים לוקחים ארבעו בחמישו, שמע מנושי ההבדל אז שתי צוין, בשתי צוין הוא אומר שאז בייסי אוי זה באמת אסור, מדבור אייס מותר, ולכולי הוא בא לחלוק שמע מינו, עד כאן דף קי"ח.